ערב טוב, אני בעצם רציתי את הדיבור הזה להגיד אתמול אחרי השיעור של רב דניאל בחנוכה, מעניין איזה דיבורים כזה של היציאה מחנוכה ולא הסתיים מילתא, אז אני אגיד אותו עכשיו. זה קצת דיבור על חנוכה, אבל בעיקר זה דיבור על איך לצאת מחנוכה, ולכן אפשר לומר שאולי אפילו יותר רלוונטי היום מאשר אתמול, כי אתמול עוד היינו בחנוכה, בראשים הוא של חנוכה, היום אנחנו ממש לא בחנוכה, די כלא בחנוכה. אז אני רוצה להגיד ככה, המחלוקת בעיניי, נגיד ככה, השס מלא מחלוקות של תנאים למאות ולאלפים. וכל מחלוקת של תנאים היא מחלוקת מהותית, גם במישור ההלכתי וגם במישור הפנימי השקפתי. כל דיבור של חז"ל יש לו השלכות, של התנאים והמורים הקדושים יש לו השלכות בכל העולמות, וצריך כמובן בעיקר ללמוד את המחלוקות ההלכתיות, בעיקר צריך ללמוד אותן בהלכה, אבל לפעמים מזדמן גם להתבונן בהן במובן פנימי. ובעיניי המחלוקת ההלכתית אולי הכי משמעותית בש"ס, ודאי שזה אפשר לחלוק על זה ולציע עוד כמה אלפי מחלוקות כתור הצעה חילופית, אבל בעיניי המחלוקת הכי מרכזית בש"ס זה המחלוקת בין בית שמאי לבית הלל לגבי חנוכה. האם מוסיף והולך או פוחת והולך. זו מחלוקת שבעצם כל הקיום שלנו יונק, נובע מהבירור הזה. אני חושב שאפילו שהלכה נפסקה כבית שמאי, כבית הלל, כידוע, למרות שבית שמאי היו יותר חריפים, אבל ההלכה נפסקה כמו בית הלל. אבל אף על פי כן, ההכרעה הזאת היא הכרעה, הייתי אומר, הלכתית, אבל עדיין האור של בית שמאי קיים והולך, ויש אנשים שעובדים את השם גם עם התפיסות או חלק מהתפיסות הרעיוניות הפנימיות של בית שמאי. אני יכול להגיד שבמחלוקת הזאת של בית שמאי ובית הלל לגבי חנוכה, אני חושב שזה רגע מכונן, זה נקודה מכוננת. אני רוצה להסביר את עצמי למה אנחנו נוהגים כמו בית הלל בכלל ובמיוחד בישיבה הזאת, מה זה אומר. כדוע שיש מחלוקת נוספת, יש הרבה מחלוקות, אבל יש מחלוקת מוכרת מאוד בעירובין בין בית שמאי לבית הלל, שהוא קשור מהותית למחלוקת לגבי חנוכה, וזה המחלוקת בעירובין דף י' ג' אם נוח לו לאדם שנברא או שלא נברא. בית הלל אומרים נוח לו לאדם שנברא מאשר לא נברא, זאת אומרת טוב שהוא נברא, ובית שמאי אומרים נוח לו שלא נברא. מה זאת אומרת? כדי להבין את המחלוקת של חנוכה צריך להבין את המחלוקת שלהם בעירובין, הדברים קשורים. שם הלכה כבית שמאי. שם הלכה נפסק כמו רבו ונמנו כמו בית שמאי, עם תיקון מסוים. כיוון שנברא, פשט במעשיו, יש אומרים ממשמש במעשיו. אבל מה מהות המחלוקת שם בעירובין? מה זאת אומרת, זה בכלל קושיה השיטה של בית שמאי, כמו שהרב ניר אמר שם, הגמרא, לא יודע, פסקו הלכה, כתוב נמנו וגמרו. זה לא מחלוקת הלכתית, זה מחלוקת השקפתית, נכון. ולכאורה, זה דבר מאוד קשה להגיד, כי הלא כתוב, אחרי שהשם ברא את אדם, אז הוא היה עובדים את כל אשר עשה, והנה טוב מאוד, איך אפשר לבוא ולהגיד, היה טוב שלא היה נברא, כאילו זה דבר מאוד מאוד
שאלה, ואני שאל, על, רק על המחלוקת הזאת נכתבו ספרים שלמים, ונכתבו מהלכים מפה הנקודה החדשה. אני רק אגיד בנקודה, משפט אחד, שהאיש בצר, עמי השילוח, בסוף הפירוש שלו על התורה, אז יש ליקוטי, יש מקומות שזה לא על פרשת השבוע, כאילו תוספות כאלו, ויש לו קצת על גמרות. אז שם הוא מסביר להבין את המחלוקת צריך לשים לב מה הגמרה אמרה. היא לא אמרה עדיף, היא אמרה נוח, שזה בכלל ביטוי מעניין, חריג קצת. נוח לא לאדם שנברא, נוח לא לאדם שלא נברא. לא כתוב טוב לאדם שנברא, עדיף שאדם שנברא, כתוב נוח. אז מזה, זה ככה הוא אומר ככה בקיצור כזה, מזה אנחנו מבינים שהמחלוקת בין בית שמאי לבית הלל הוא לא מחלוקת לגבי אם טוב שאדם נמצא או לא טוב שאדם נמצא. ברור, זה הקדוש ברוך הוא, גם זה שאלה מוזרה. ממתי אנחנו שופטים את המעשים של הקדוש ברוך הוא? אולי טוב לאדם, לשם שברא שמש וירח, אולי לא טוב שברא שמש וירח, צריך לברור משהו אחר. ממתי שאלו אותנו לתת את הערכתנו על מעשה הבריאה, גם מבחינה שאלה על איש קטיף, אלא כלומר, האיש בצור אומר, זו שאלה של נוח ולא נוח. זאת אומרת, בית שמאי, הם בעצם אומרים שהעולם הזה הוא עולם קשה, וזה לא נוח. העולם הזה הוא עולם של מאבק. כל הזמן צריך להיאבק. וזה לא נוח. נוח לא לאדם שלא נברא. אם אתה שואל אותי מבחינת נוחות, אז באמת היה יותר נוח. אם אדם היה, הנשמה הייתה נשארת בגן עדן, היא לא הייתה יורדת לעולם להיאבק עם המציאות שנמצא פה, כל ההסתרות, כל המיניות, פעם אחר פעם, שבור את השיניים, לעלות, ליפול. מה נוח בזה? המנח. כן, איזה מנוחה יש בזה? אנחנו רואים כמובן שכנראה יעקב אבינו גם לא לגמרי הבין את זה, ביקש לשם שלווה, אמנם הרב דניאל דיבר בריחות, על הדל בין שלווה לבין שלום, אבל בסדר. בסדר, אז עכשיו אני מבין את בית שמאי, באמת יותר מובן, זה באמת נכון. ברור שהעולם הזה העולם קשה. הוא לא אומר שהוא לא טוב, אבל הוא קשה. נכון? יש הרבה יגיעה בעולם הזה. אדם שלא יגע בעולם הזה, אדם שלא עובד בעולם הזה, אז הוא נידון לכישלון. מי שבא ומנסה לזרום, שזה אולי המילה הכי שנועה עליי מבחינת תיאור של איך אדם נמצא בעולם, והיום אנשים אומרים, מה שלומך? אני זורם. שאני רך עם ישמו. אני מדבר על זה. לא צריך לזרום, צריך להיאבק. כל אחד על נקודה שלו. וזה באמת התפיסה של בית שמאי. וזה באמת נכון. בסוף אני חושב שנמנו וגמרו, זה נכון, זה המציאות, מה לעשות? בסדר, אז נשים רגע את בית שמאי בצד. אז מה זה העניין של בית הלל? מה זה נוח לו לאדם שנברא? אז האמירה של בית הלל היא אמירה יותר מוקד. וזה קשור למשהו שהתחלתי לדבר מיד אחרי סוכות, שהתחלתי לדבר לצדיקים, מי שזוכר, שיש שתי צדיקים. יש צדיק שנקרא מנחם או נחמן, ויש צדיק שנקרא נוח. יש לי זוכר שדיברתי לפני איזה חודשיים על הדבר הזה. ויש צדיק שבא להגיד לך, בסדר, בא לעשות לך עבודה קלה, כביכול, או כמה שיותר לרפד לך את המציאות, שהמציאות תהיה כמה שיותר קלה. ויש צדיק שהוא בא להגיד לך, זה החיים שלך, זה העבודה שלך, אני אתן לך יד, אני אחזק אותך, חזק אחי. אני לא עושה לך נוח, כי לא צריך להיות במקום הזה. עכשיו זה יוצא הפוך על הפוך. זאת אומרת, המהלך של בית שמאי
הוא בעצם מהלך שאומר, שמע, המציאות היא קשה בעולם הזה, ככה שם ברא את העולם הזה. העולם הזה הוא פוסדור, יש בעולם הבא. העולם הזה הוא כל כולו מאבק, תדע לך שזה בסדר, שמו אותך פה להיאבק, שמו אותך פה, וזה המציאות, מה, מה אתה רוצה? אתה רוצה מנוחה בעולם הזה? אתה רוצה לנוח בעולם הזה? זה לא אמיתי וזה לא נכון. זה גישה של בית שמאי. עכשיו בית הלל זה קצת הפוך על הפוך. בית הלל אומרים, ההפך, זה השמחה של החיים. המאבק הזה, זה לא שהם אומרים שזה אין מאבק. זה לא שהם אומרים שאין מלחמה, שהעולם הזה הוא בלי מלחמה פתאום. אז זה נוח לו לאדם מצוין, זה טוב. תשמח בזה. תשמח במאבק הזה. תשמח במלחמה הזאת. תשמח ביגיעה הזאת. וזה אולי ההבדל בין, אפשר לומר, הסתכלות חסידית, אנחנו רגילים לייחס לבעל שם טוב, הסתכלות של, או הסתכלות של, אני יודע, עולם המוסר. שניהם אומרים שיש מאבק. אני יודע, כשאני אומר חסידות, אני מתכוון חסידות שדורשת עבודה, אני לא מדבר על חסידות שאומרת תזרום, אנחנו לא בזרומים. אבל השאלה בסדר, אתה הולך את זה כמה שנקרא הליכה במציאות, במציאות חמור סבר כזה, אני במלחמה, או שאתה שמח, שאתה צוחק. אתה במלחמה, אבל אתה צוחק. מכיוון שבסופו של דבר זה לקח נוצרת. שרית עם אנשים ואלוקים ותוכה. זה נקודה של עם ישראל. נקודה של עם ישראל זה נקודה של מאבק, אבל תשמח בזה, זה הגדולה שלך, זה הגדלות שלך, זה העניין שלך. אולי יש אנשים אחרים או עמים אחרים שהעניין שלהם זה, אתה יודע, לנוח, או שהעניין שלהם, לא יודע מה, העניין שלנו זה להילחם. ישראל, זה מונח בתוך המציאות שלנו, לכן תשמח בזה. לכן אומר בית הלל, נוח לו לאדם, ברוך השם, השם ברא אותנו, עם ישראל, עם המהלך הזה, עם הנקודה הזאת, שאנחנו אנשים שנלחמים, אנחנו נלחמים עם המציאות, ואנחנו נלחמים עם ההסתרה, אנחנו נלחמים כדי להתקדם, אבל זה לא דבר שאמור להפיל אותנו, זה לא דבר שאמור לייאש אותנו, זה לא אמור, דבר שאמור להפך, זה משמח אותנו. אמרתי, שמעתי שהיה, לא יודע, בחנוכה, מי שצריכה להיות פה בתפילות או בחלק מהתפילות, אז יצא לי כמה פעמים להיות חזן בהלל בחנוכה, וגם רב צבי היה כמה פעמים הלל בחנוכה, ושמעתי שמישהו פנה לרב צבי אחרי, עכשיו, זה פעם, באמת אני מרגיש שצריך לפתוח את זה, צריך פה דיבור אמיתי על התפילה. כבר פעם הזה היה מייסה, היינו מדברים מזה הרבה. באמת בשנים האחרונות דיברנו על זה פחות. יש פה תפיסה, בישיבה יש השקפה, זה לא אישית שלי. בישיבה יש השקפה בעניין של התפילה, איך אדם בונה את הקומה של התפילה, איך אדם צריך להתפלל. ככה קיבלנו מדרך של רבנו, הדרך של הצדיקים והתלמידים שלו. העצה הפרטית שלי, זה אני אומר מה הוסגר, לא התכוונתי להגיד את זה, אבל כבר אמרתי את זה, שמי שבא לישיבה, ינשום לתוך הדבר הזה, יוצא מהישיבה, פלל אחרת. אבל, כי כל דבר כדאי ללמוד אותו, לחוות אותו. אבל עכשיו אני שם סוגריים מסביב לזה, כי לא זה רוצה לדבר עכשיו. שמעתי שמישהו בא לעצבי, כמובן אחד הדברים הוא שלא שרים הרבה בתפילה. קצת, מקומות מסוימים, אבל שוב אני יודע שיש שיטות אחרות, יש דעות אחרות, ששרים מההתחלה עד הסוף עם גיטרות, עם בלי גיטרות, לא יודע, כל אחד עם העניין שלו. אנחנו לא שרים הרבה, ובברסלב לא שרו הרבה אף פעם בהלל, דברים מאוד מסוימים, מאוד מוגדרים, וגם אז לא כך שרים את המילים, שרים איזה ניגון ואומרים את המילים. אז מישהו אמר לרב צבי ואמר לו ככה בקפדה גדולה, יום כיפור עשית לי.
בסדר, לא, לא הייתי שמה, אבל אם הייתי שמה... זה מחמאה? או, אני לא חושב שהוא, לא, הוא התכוון שזה לא מחמאה. התכוון, עשיתי לזה חנוכה, עשיתי מזה יום כיפור. הקשר מיליון כיפור לחנוכה ידוע. או, זה... כן, ודאי זה דבר ידוע. אבל, אבל ושהוא... הוא אמר את זה בקפדה, בקס, בסדר. אני, אם הייתי שם, כמו שאתם אומרים פה, רגע, הייתי ניגש אליו, והייתי אומר לו, יש כוח, איך הבנת בדיוק את הנקודה? אבל לא בנקודה של, של קשר בין חנוכה לבין יום כיפור, כמו שרב שמעון הרבי אומר, אבל שהשמחה הגדולה זה שאני, יש לי את הכוחות, הקדוש ברוך הוא נתן לי את הכוחות להילחם. להילחם מול מה אני נלחם? אני נלחם מול החושך. העולם הזה הוא בנוי חושך ואור בערבוביה. אין מה לעשות. אין מה לעשות. זה, זאת המציאות. אני, יש לי, אני לא זוכר אם סיפרתי את זה פה, לא סיפרתי את זה, אבל כשבקיץ האחרון, בסוף הקיץ, אני ממש זה חרי, מה שאומר לכם, זה מייל מהיום, לפני כמה שעות. אז יש, בקיץ האחרון נסענו לבקר, עשיתי עם אשתי כמה ימים, וגם נסות לדבר קצת עם כמה אנשים מעלה ישיבה, וגם לבקר את אריה נחמן, שהיה אז בשליחות, בהתחלת הקיץ, ושמה, יכול להיות שסיפרתי את זה בשיעור, הלכנו לבקר, לקחנו ככה איזה חצי יום כזה, הלכנו לבקר בדודה של אבא שלי, שהיא סיפור שלם מאוד, שהיא גדלה בבית, בגיל של אבא שלי, פחות יותר בגיל 90, ולפני 70 שנה, אז היא התחתנה עם גוי באמריקה. זה היה דבר מאוד נדיר אז. משפחה דתית, כולם היו אז דתיים כאלו ואחרים. והיא התחתנה עם גוי, ונולדו לה שלוש בנות, ואחת הבנות, אני לא יודע מה קרה לאחרות, אבל אחת הבנות נולדו לה עוד שלוש בנות, וזאת אומרת, יש פה איזה יהודיות למעדן, בקיצור, הסבא שלי ניתק קשר איתה, ממש לא רוצה לשמוע ממנה שום דבר, למרות שזה היה חוד, שהוא הביא אותה מפולין לפני השואה, סיפור שאני ניתק כל קשר איתה, לא רוצה לשמוע שום דבר, והם כאילו, נאמרו, אני כשהייתי ילד לא ידעתי עליהם, כשגדלתי קצת, הבנתי, יש לי לחשושים כאלו, יש איזה משהו במשפחה כזה, סוד כזה, שנהייתי עוד קצת יותר גיבלתי פעם את אבא שלי, אומר לי, לא, שהוא עוד מלמל משהו. שאלתי את אמא שלי, יש פה איזה סיפור של... קיצור. ודעתי על הקיום של המשפחה הזאת, שכבר עשרות שנים לא היו איתם, ואני לא יודע איך, לא זוכר עכשיו מה, כי יש עוד איזה בדיוק, פתאום גיליתי שהם גרים שלוש שעות, מאיפה שאריה נחמן היה גר בשליחות. אנחנו עושים לבקר אותו, יאללה, אני מאכפת לי, הם כולם שם יהודיות, שאני זוכר את זה כבר דור שלישי, אבל שם איזה ניצור, אני אשא לבקר אותם. איכשהו, מבצע מטורף, איכשהו הרגנתי את ה... מצאתי את הכתובת, את המייל, זה היה סיפור שלם, שלחתי, יש אחת, פחות יותר בגיל שלי, ויש לה בנות, אז קצת יותר צעירה ממני, אז שאלתי את המשפע, אני כך וכך, זה כאילו רשמתי את ה... תאיחו שלי, שתדע איפה לשים אותי, אני אהיה באזור, אפשר לא כפוך לבקר, שבועיים לא עתה כלום, אמרתי את זה. מקבל מייל, חזרה, נשמח. עכשיו, כשהיינו שם, נסעתי עם רותי, לקחנו אותו, נסענו, זה היה מטורף, הם גרים באמצע איזה יער בוורמונט, משהו ש... משהו כמו... כשעברנו דרך כל היער הזה, אמרתי, אשתי, זה כמו איזה מלכודת כזו, לא יודע, להרוג אותה, לא יודע את אותה, לא... נסעת, נסעת, ואחרי הכל נסעת ונסעת בתוך יער כזה, ואתה... סילמתם, הרב, יש תמונות? לא, אני בראש, אני לא חושב. אז לא, אז תשובה היא לא. אבל עברנו דרך כל היער השחור הגדול הזה, ממש יער חשוך כזה, וכביש עדי כזה, פתאום באמצע היער יש כזה... חווה, הם גרים בחווה, בקיצור,
נכנסנו שם, כך סמכו לראות אותנו, היינו שם איזה 3-4 שעות, עכשיו אני לא דיברתי כלום, אמרתי רק, סמכו ודיברנו על הייחוס והכל וזה, ואתה יודע, והיה את הבנות שלה, ואמרתי, וואי, שתבוא לארץ, אחד אמרה, וואי, אני רוצה לבוא לארץ, לא יודעו, זה בא לפיון, תבוא לישראל, אמרתי, בטח תהיו אצלנו, קיצור, אמרתי, זה לא ידח מנדח סיפור, שלהם לא חשוב, אחרי זה קצת הייתי איתה במייל, לא מייל, עכשיו מגיע בקשר כזה, ועכשיו לפני חנוכה אמרתי, טוב לזמן, אז אמרתי לה משהו, אמרתי, קודם כל שלחתי איזה משהו כללי כזה, אומרים, אתה יודע שיהיה, אז זה גם החגים שלהם עכשיו שם, פחות או יותר. אז זה משהו כולל שיהיה שמח, שאתה יודע, כזה, יונטיף כזה, שלא, אתה יודע, שיהיה, season's greetings, אומרים, שיהיה, ככה שיהיה. ואז היא לא קפה לי חזרה, אמרתי, מה יכול להיות? אמרתי, מה יכול להיות? אז יום אחד שכל הילדים אצלנו, אז צילמתי מלא, או ביקשתי מאחד הילדים לצלם מלא חנוכיות, עניינים, סיפורים, אתה יודע, משפט גזעים בגורסה חנוכה. בסדר, זה מיניות. מכינים לביבות, משחקים סיבונים, מדליקים חנוכיות, שלחתי לזה 20 תמונות כאלו. ואחרי כמה ימים אני מקבל ממנה חזרה שתמונה כזאת שחנוכיות אצלה בבית. אצלה? כן, מדליקים חנוכיה. אם הוא כל כך התרגשתי מהתמונה של החנוכיות, אז אמרתי לבעלי הלא יהודי שאנחנו חייבים להדליק חנוכיות, אני זוכר, סבתא שלי סיפרה לי, כי הסבתא שלה יהודיה, זאת הסבתא שלי שניתקו את הקשרים, אז היא הלכה והזמינה לא יודע, באמזון, אני יודע מה, באיבי, אני יודע מה, לתוך היער הזה שהגיע לזה, זה ארבע חנוכיות כאלו, והדליקה חנוכיות, וזה היה משהו, אמרתי לסתים, זה יהיה בסדר, זה היה החתנים של הבנות שלו יבואו ללמוד בישיבה, אני בטוח, אבל קיצור, אלא אני אספר לכם את כל הסיפור הזה, כי אז היא כתבה לי כזה פוסט ארוך כזה, שהיא מבינה שזה מאוד מיוחד, היא אמנם גדלה עם חד אחר, גם מלא אורות וגם, אתה יודע, עץ והשוח וכל, היא יהודיה למעדרין, כן, לא למעדרין, אבל היא יהודיה, ודאי. אז היא... אז... עם איזה רבי שנכנס מהזה, לא? אז היא אמרה, היא גדלה עם, היא גדלה עם אור, אבל ופתאום היא ככה המון זמן, לא, היא לא חשבה בכלל על חנוכה, לא יודע, עשרות שנים. מאות שנים, לא יודע, אז היא, אבל היא הבינה שקודם כל זה משותף, כאילו, היא אומרת, זה חגים של אור וכל העולם שזה מסביב, זה חושך, ופתאום באמצע הזמן הכי חשוך, עכשיו הם גרים שם בוורמנט, זה צפון אמריקה, זה חושך מאוד, ושלג, ופתאום היא רואה אור שם, ואור בתוך החושך, בתוך היער, אז זה דבר מאוד גדול, הכוח. מה? ממש, הכוח של האור. אמרתי, וואי, זה יופי, ולכן הם רצו להדליק נרות חנוכה. ואז היא כתבה לי עוד פוסט, והיא אמרה, זה הגיע היום. בעצם כשהיא חושבת על זה, יש משהו מאוד חזק בנרות חנוכה, כלומר, העץ השוח וכל האורות שם מסביב, שזה מאוד מאוד גדולים, מחוץ לבית וברחובות והכל. ופה זה, היא לא כתבה לי נר יישוב ביתו, אבל בעצם היא כתבה לי נר יישוב ביתו. שיש בחינה כזאת, כי חנוכה זה נער אישו ביתו, לא כתבה לי את המילים האלו, אבל בעצם זה אתה מדליק אור בתור. וכל העולם הזה, כך היא כתבה לי, כל העולם הזה זה דבר חשוך שהוא בא להתגבר עליך, ואתה צריך לעשות את הנקודה ולהדליק את האור ולשמוח בזה. לא, אי אפשר להפוך את האור, את החושך לאור, האור, החושך זה חושך, אבל אתה יכול להדליק נקודה של אור בתוך החושך ולשמוח בזה, ואז היא מדגישה כזה ולשמוח בזה בנקודה של האור, זה וואו, מדהים. אז בעזרת השם, בעזרת השם. אז אני יכול לתת פה שיעורים גם. אז מה אני רוצה להגיד בזה? שבאמת העולם הזה הוא עולם שיש פה הרבה הסתרה. למה הקדוש ברוך הוא ברא עולם כזה עם הסתרה? בסדר, אפשר לדבר מפה עד הודעה חדשה. זה לא משנה, העולם הזה יש פה הסתרה. הסתרה חיצונית, הסתרה פנימית. מי שלא אומר ככה, מי שהולך מואר, ומה שנקרא, כל הזמן הולך מואר. זה על סמים קלים. אז בסוף, אתה יודע, הוא יהיה...
כזה, פרחים מסביב וכזה, מביאים לו כסף, פורסם כזה או אחר. העולם הזה הוא מלא חושך, אבל התפקיד שלנו זה לגרש את החושך, שנאמר, באנו חושך לגרש, נכון? אבל הנקודה הזאת היא, ופה הנקודה האמיתית, וזה מחזיר אותי לנקודה של בית הלל. אנחנו שמחים בזה. זה משמח. כי זה העניין שלנו. אז אפשר לעשות מלחמה, אפשר לעשות, ולכן חנוכה זה, לפחות אצלי, ואני חושב לא רק אצלי, אצל כולם, זה חנוכה כל כך, זה חג כל כך מלא שמחה. כי אני שמח בזה, אני שמח. אני צועק להשם, מן המיצר קראתי יא, אין משהו יותר שמח מזה. אני נפלתי למיצר, המיצר נפל עליי, לא יודע כך אחרת, אבל אני צועק מן המיצר קראתי יא, אנה השם הושיע נא, נצרי מצליח נא, אני צועק, אני נלחם לצאת מהמיצר הזה, מי לא נלחם לצאת מהמיצר? כל אחד יש לו את המיצר שלו, יש לנו פעם ככה, פעם ככה, פעם ככה, כמו שאמרתי, פעם אתה נופל בתוך בור והמיצר מתגלגל עליך, פעם המיצר ישר עליך בלי הבור, אבל, ואני נלחם נגד זה, לא רוצה לקבל את זה, אבל אני שמח בזה, אין יותר שמחה מאשר צעקה מן המיצר קראתייה, זאת אומרת, גם מתוך הדבר הזה אני לא, אני נלחם, אני נלחם בטוב, למה? אני לא נלחם על השרידות האישית שלי, שנפל עליי מיצר. ככל שאני לא מתייאש, ככל שאני לא טוב, בסדר, נפלתי למיצר, אלא ככל שאני נלחם נגד זה, ואני מנסה לדוף את זה, אני בעצם מדליק נרות חנוכה. זה הנקודה של נרות חנוכה. יש מסביב חושך, והחושך מכסה ומסתירו את המציאות, אבל אני נלחם נגד זה, אני מדליק אור. אני מדליק אור. ופה אני מגיע לנקודה של בית שמאי ובית הלל. אומר בית הלל, מי שנמצא במיצר, הוא לא יכול להדליק שמונה אורות. זה לא, לא אולי, תודה. לא יודע, יוסף הצדיק הוא איש מצליח, גם בתוך הבור הוא יכול להדליק חנוכיה עם שמונה נרות. זה לא אמיתי, או לפחות אולי לצדיקים הגדולים עלינו זה לא אמיתי. אדם נמצא, נופל במיצר, נופל בבור, נופל בחושך, צועק להשם, הלוואי שידליק נר אחד, הלוואי שיהיה לו איזה נקודה של ניצוץ אחד, דיבור אמיתי, או שרבנו אומר דיבור אמיתי אחד. ברגע שיהיה לו דיבור אמיתי אחד, זה לא רק שהוא את נפשו הציל או התחיל, הוא עדף את החושך. יש פחות חושך בעולם, יש סנטימטר פחות חושך בעולם. זה שהדלקת נר, זה שאתה הדפת את המיצר, אתה הרחבת את המיצר אפילו בסנטימטר, אז יש פחות מיצר בעולם, יש פחות חושך בעולם, יש פחות הסתרה בעולם. בסדר, וזאת האמת, כי משם בדרך כלל אדם נמצא, אבל זה לא הנקודה העיקרית של בית הלל. הנקודה העיקרית זה דבר נחמד. בית שמאי אומר, תשמע, תדליק שמונה. אני יכול להדליק שמונה, אבל אני לא מחובר לשמונה. זה לא נוח, זה נוח לאדם שלא נברא. אני יכול לקבל על עצמי מה לעשות בכוח, אני אדליק שמונה נרות. אם אדם נמצא במיצר, לכל משלים, אם אדם נמצא במיצר, באמת אין לו כוח להדליק שמונה נרות. הוא יכול להדליק שמונה נרות, מדין נעשה ונשמע, בסדר, תדליק שמונה נרות. הוא לא יכול להיות מחובר לזה, כי הוא במיצר. הוא מקום חשוך. איך הוא יכול להיות מחובר לאור שלם, למלא שמונה נרות חשוכים, מלאים? הוא לא יכול. זה לא אמיתי. לא הייתי מה זה לא אמיתי. הוא יכול להתגבר בהתקפיה. אבל מה הבעיה? שאם אתה לא קונה בשמחה את המקום שלך, את הקצת זה גם טוב, את מה שאחזת, מה שקיבלת, אז רוב הסיכוי שמחר תיפול. בית שמאי מכירים את זה. בסדר. עכשיו אתה יכול להדליק שמונה. אתה לא באמת יכול להדליק שמונה, אתה בחושך. אבל תעשה כאילו שמונה. מחר יהיה שבע. אחרי זה יהיה שש. אחרי זה יהיה חמש. זה בדיוק תואם את האמירה שדווקא זה מיוחס לרבי נתן, שתהיה חסיד
שאתה צעיר, שאתה חזק, שאתה, יש לך כוח, תהיה בעל הבית שאתה מבוגר. בעל הבית זה לא, לא בסדר, אבל זה מדרגה פחותה מחסיד. אז אומר רבי נתן, אם תהיה חסיד, בסוף תהיה בעל הבית, אבל בסוף הם רוצים שיהיה לך אור, בית שמיים. תתחיל בשמונה, בסדר? שבע, שש, חמש, ארבע, שלוש, שתיים, בסוף יהיה לך אחד, אחד זה גם טוב. אבל זה דיבור, יש פה אמת מסוימת. ודאי שיש פה אמת מסוימת. זה אמת של רבי נתן, זה אמת של התלמיד, זה אמת של בית שמאי, זה אמת. שבוע הבא בעזרת השם הילולה של רבי נתן, נדבר יותר מהדברים האלו. אבל הבן מדבר אחרת, צדיק אמיתי מדבר אחרת. לא שיש מחלוקת ביניהם. אבל רבי נתן אומר לך, תשמע, בית שמאי, תתחיל בשמונה, הלוואי שתתחיל בשמונה, תגיד, תגיע בסוף לאחת. זה גם בסדר. אומר אבל רבנו, מה פתאום? אתה צעיר כשאתה תהיה חסיד שאתה צעיר, אתה יכול להיות גם חסיד שאתה מבוגר וזקן. מה, חייב לרדת משמונה לאחת? מה פתאום? אתה יכול גם להיות באחד, תקדם לשתיים, ושתיים תקדם לשלוש, שלוש לארבע. איי, זה רוב אנשים לא ככה, ממילא שחיקה כזאת, אדם זוכר את התשובה, הגיע לתשובה, הוא מתחיל ככה באור גדול של תשובה, ואחרי זה הוא לאט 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 שוקע ונהיה כזה רגיל כזה. זה לא גזירת גורל, זה לא חייב להיות ככה. אם זה ככה, בסדר. זה לא חייב להיות ככה, זה יכול להיות אחרת. יכול להיות שאתה חסיד שאתה צעיר, גם שאתה זקן. ומה זה תלוי? אני אגיד לך מה זה תלוי. תלוי בשני דברים. אחד, זה אם אתה שמח בנר האחד. או שאתה מדליק שמונה בהתקפיה. זאת אומרת, אומרים בית הלל, אומרים, אתה יודע מה? נוח לא לאדם שלא נברא. באמת, נכון. העולם הזה הוא לא נוח. אבל תשמח בזה. אל תתעצבב, אל תתעצב מזה. תשמח מזה, כי זה הנקודה שלך. להילחם, זה טוב. אנחנו לוחמים. תדליק אחד, תשמח בזה. אחד זה מלחמה, כי עדיין זה הרוב חושר. רוב העולם מסביב זה חושר. תדליק נר אחד, תשמח בנר הזה. מצוין. תשמח בזה. אם תשמח בזה, תשמח במאבק, תשמח במלחמה, תשמח במיצר, והיכולת שלך להדליק נר אחד, מחר יהיה לך כוח להדליק שתיים. אם תעשה את זה בהתקפיה, מה זה בהתקפיה? הכל צריך להיות בהתקפיה. אבל אם תעשה את זה בצורה כזאת, אני נלחם, אני מדליק שמונה נרות, מחר יהיה שבע. ואחרי זה יהיה שש. אבל אם אתה מדליק אחד, שזה קצת, טיפה, בים, בים החושך זה טיפה, אתה מדליק אחד, אבל אתה אומר, אבל אני נלחם, זה מלחמה, להדליק נר אחד זה מלחמה. אני תמיד בלילה הראשון של חנוכה, אני מרגיש שאני לא אצליח. אני יוצא החוצה, חשוך, קר, באמת, אני אומר לכם את החוויה הפנימית כזאת, עשרות שנים. יוצא החוצה עם הנר האחד. איך אני אדליק עכשיו נר? הכל חושך. איך אני אצליח להדליק פה נר? בסדר, אני יכול לעשות את הפעולה עם הגפרור ולהדליק את ה... אני מדבר פנימית, איך אני אשים פה נר? זה מייאש. מה זה נר אחד? זה בקושי הוא באמת, אני תמיד מדליק נרות, אז מכבה את כל האורות בחוץ, שיהיה חושך, באמת. אז אני קיבלתי יש, זה כאילו, אבל אז היא אומר, אז מה, אז אני יכול להדליק את הנר הזה. ואני יכול לשמוח בזה שזה מלחמה להדליק את הנר. ואז אני שמח מה זה, מחר, בעזרת השם, אני אדליק שתיים. מחר מהמקום הזה יש לי את הכוח להתקדם לשתיים. ומהשתיים, זה גם רק שתיים, יהיה לי כוח להתקדם לשלוש. אז זה, אם אדם רוצה ללכת מהשמונה לאחד, שיטת בית שמאי, בסדר, יש בזה משהו. תתחיל חזק, ולפחות בסוף יהיה לך אור. תתחיל חזק, קח בחשבון, תהיה חסיד שאתה צעיר, תהיה זקן, תהיה בעל הבית. בסדר, גם בסדר. אבל אומר רבינו משהו אחר. תתחיל באחד, תלחם על האחד, תשמח באחד, מחר יהיה, אתה יכול להדליק שתיים. ואחרי זה שלוש. ואז זה דבר אחד. לשמוח בקצת. ולראות בזה, כמובן, יכולתי להגיד לכם רש פי בית, בלי כל המשלים האלו והמילים מהבדודה של האבא שלי, בכל זאת, יכולתי להגיד, ישר רש פי בית, שמח באחד, בסדר.
אז זה דבר אחד, אבל יש נקודה שנייה. זה קשור לא לשיר בערב? שמה? לא לשיר בערב, זה קשור לבן. גם אני חיכיתי לתשובה. אני לא רוצה לפתוח את השיחה הזאת עכשיו, אני אשמח לעשות פעם אחרת. אבל מה שאני רוצה להגיד מאוד פשוט, זה שאתה צועק ונלחם לפצוע את השם, זה שמחה הכי גדולה. כי אומרים, מה אתה צועק? הלל זה שמחה, זה פסטיבל. אז אני אומר, לא, זה השמחה הכי גדולה, שאני צועק כאן להשם מוציא ענה, ואני יודע, אני נלחם להדוף את המצר, אז זה השמחה הכי גדולה, אני לא צריך לקפץ עם גיטרה שמחה, שמחה אחרת, בחתונות זה טוב, לא רוצה לפתוח את הנושא הזה, אני מבטיח לפתוח אותו, כי אני מרגיש שצריך כבר, מזמן לא דיברנו על עניין של תפילה, אבל אני חוזר לנקודה מה שאמרתי, אז נקודה אחת, שאתה תהיה בית הלל, כדי להיות בית הלל, כדי להיות גם חסיד שאתה צעיר וגם חסיד שאתה זקן, אז קודם כל אתה צריך לסמוך בקצת. תעשה קצת, זה קצת זה מלחמה, קצת זה תמיד מלחמה, אבל תשמח במלחמה הזו, במאבק הזה, זה משמח. ברוך השם, אני חי, יש לי כוח, השם מאמין בי, השם נתן לי את הכוח הזה, שרית עם אנשים מתוחת, אני יכול להילחם, יכול להיאבק, זה דבר רק. אבל הדבר השני, שהוא לא פחות חשוב, זה מוסיף והולך. נכון, מוסיף והולך. זה, יכלו להגיד הרבה צורות לנסח את הדין של בית הלל. מוסיף והולך. תהיה בחינה של מוסיף. מה זה בחינה של מוסיף? אני עושה אחד, אבל אני לא באמת מסתפק בזה. אני עושה אחד, ואני נלחם על האחד, ואני שמח באחד, אבל אני באמת, אני רוצה שתיים. איך אתה מביע את הרצונך שבאמת אתה רוצה שתיים? אתה נבק עוד טיפה. עוד טיפה. אם אתה עושה מה שבאזור הנוחות שלך, אז אתה לא תגיע לשתיים. אתה תשאר באחד. עשית אחד, נבקת אחד, הדלקת אחד, קניתי את האחד, שמחתי באחד, עכשיו זה טוב לי באחד, צרתי איזשהו אזור נוחות באחד, אתה לא תגיע לשתיים. כי כדי להגיע לשתיים, קודם כל צריך את הנקודה הזאת, לעשות קצת, אפילו קצת, ולשמוח בקצת הזה, במאבק הזה, ולשמוח בו, לא להתעצב ממנו, אבל לשמוח בו, ונקודה השנייה, לשאוף לשתיים. ולשאוף לשתיים זה תמיד את העוד טיפה מעבר לאזור הנוחות שלי. קניתי אחד, זה נוח לי באחד, אני רוצה להגיע לעוד טיפה לשתיים. עכשיו זה דברים כלליים, אם אדם הולך עם הדברים האלו, אז הוא יגיע מאחד לשמונה. אני חוזר עוד פעם, אבל אחרי זה אני רוצה להוריד זה למעשה. שתי הדברים שאדם צריך כדי שיכול ללכת בדרך בית הלל, זה קודם כל להבין שלא נוח, לא נוח, כן נוח, לא, המאבק בעולם הוא הכי שמח, הוא הכי נוח, הוא הכי, נכון, גם בית הלל אומרים שזה לא נוח בעולם הזה, אבל תשמח בזה, וזה ברור אותך, זה נבראת, כך נבראת, להיאבק, להילחם, בטוב, זה לא צריך להיות ברע, בטוב, בשמחה, בחיוך, מאוזן לאוזן, אז תשמח במאבק, תשמח גם אם אתה מדליק אור אחד, וזה רק קצת, תשמח בזה. גם זה קשה, תשמח בזה שמחה עצומה. אבל אל תוותר על השאיפה לשלב השני, לשתי נרות. והביטוי לאל תוותר, זה לצאת טיפה מאזור הנוחות שלך. עוד קצת, זה קשה לי. עכשיו, אנחנו נמצאים עכשיו, סיימנו את חנוכה, ברוך השם. יש לפנינו עכשיו שלושה חודשים בלי חגים. זה נדיר בעולם היהודי. לא כל שנה יש את זה. Okay. יש לנו את טבת, יש לנו את חשוון, את שבט, ויש לנו את אדר. רגע, אדר שני זה כבר מתחיל החגים והשמחות והחגיגות והפסטיבלים של פורים. זה כבר נכנס שלושה חודש אדר. עכשיו אין את זה השנה, זאת אומרת, זה הדר בית, אבל יש לנו שלושה, זה הגדלות של שנה מעוברת. יש לנו עכשיו, אפשר לומר, שלושה חודשים כמעט מלאים
כבר התחלנו טבת, שלושה חודשים כמעט מלאים של רגילות, של ימי חול, בלי חגים. החגים זה טוב, אבל הם ודאי מפריעים ושוברים את השגרה ומשבשים את הסדר, זה בסדר. אבל יש לנו עכשיו שלושה חודשים של סדר, אין דבר כזה בשנה היהודית, חוץ מבשנה מרוברת מחנוכה פחות או יותר עד לפני פורים. אין דבר כזה, אין רצף כזה. שלושה זה דבר מאוד מיוחד, שלושה זה כידוע חזקה. אנחנו עסקנו עכשיו, מי שהתחיל ללמוד את התוספות, אני לא יודע איפה, איפה אחר שלי התחל שם את התוספות, אכלתי השני חזקה, לא אכלתי תוספת הראשון, דווקא זין עמוד א', יש שלושה חודשים, זה חזקה, מדהים. אדם יש לו הזדמנות שמגיע פעם בכמה שנים לשבת שלושה חודשים ולעבוד את השם, ללמוד, כל מה שקשור לזה, מה שנקרא בלי הפרעות. כמובן כל אחד בחיים הפרטיים שלו, תמיד יש אירועים אחרים, טובים, מאתגרים, בסדר, אני יודע את זה. אבל אני מדבר עכשיו מבחינת סכמה, מבחינת תוכנית. עכשיו יש שלושה חודשים, בשלושה חודשים, אני לא יודע איך הוא נהיה שנה הבאה. אני יודע, שרת השם, נהיה כולנו, נהיה בשמחה ובטוב, לא יודע. עכשיו יש שלושה חודשים שאדם יכול לקנות חזקה כלומד תורה, כעובד השם. ללמד שלושה חודשים רצוף, יש לו חזקה. שנה שעברה זה לא היה. שנה הבאה זה לא יהיה. נכון, יש ברוך השם הרבה חודשים, אבל לא את הרצף הזה. ולכן, אחרי חנוכה בשנה המעוברת, הזדמנות מדהימה. הזדמנות מדהימה לקנות מדרגה בתלמוד תורה בעבודת השם. אבל, כדי לעשות את זה, צריך ללכת עם האור של חנוכה של בית הלל. אני צריך ללכת עם השאיפה שעכשיו אני חסיד, אני יכול להיות גם יותר מאוחר חסיד. אין ירידה מובנית במציאות הרוחנית שלי. וכדי להגיע לזה, צריך את השתי הקונות שאמרתי בשיטה של בית הלל. א', לסמוך על הקצת, על המאבק, על האתגרים הרוחניים, ולסמוך בזה, וגם אם זה קצת, ולצאת מאזור הנוחות ולהתקדם לשלב הבא. זה בכל תחום, פה בישיבה זה מתבטא בעיקר בתחומים של הישיבה, שזה תורה ותפילה. זה אומר שהמאבק לקום בבוקר מוקדם, שקר וחשוך, זה כבר לא כל כך מוקדם, אבל לא משנה, עדיין זה מוקדם כי חלק מהאנשים לקום, שקר בחוץ, בעזרת השם, כבר ממחר יהיו גשמים, הלוואי שימשיכו, אז חשוך, כן, תחת לשמיכה, בחדר מחומם טוב, גם בקרוון מחומם טוב, נכון? יותר קשה לצאת, אבל אנחנו שמחים, ברוך השם, יש לי שמחה לצאת. נכון, אני יכול גם בשבע להתפלל באיזה מניין של בעל הבתים. כן, אתם יודעים מה החצי השני של המשפט של רבי נתן. מי שלא יודע, דיברתי על זה שאתה חסיד עכשיו, אחר כך תהיה בעל הבית. אם אתה בעל הבית עכשיו, בסוף תהיה כלום. זה אמירה של רבי נתן, לא אני. בונש. אז עכשיו צריכים להיות חסידים. אני חושב שגם אחר כך אפשר להיות חסידים. אבל בסדר, אז אני יכול לקום מאוחר יותר, שהשמש זורח, ובחוץ פחות קר, לך להתפלל עם הבעל הבתים בשבע, או לא יודע, בשמונה, אני יודע, שם ירחם, אולי יש גם בתשע מניינים בכל מיני מקומות. לא מאמין שמישהו, אבל אולי. אני יכול, נכון? אני יכול ללכת להתפלל. בוא, שמעתי פעם, לא מאמין שלפה,
שיש אנשים שמעדיפים להתפלל ביישוב, אפילו בנץ, כי זה יותר קצר. רבע שעה אני יכול לחסוך מעמידה לפני השם יתברך. לא מאמין, זה כנראה סתם דיבור. אבל ראיתי כן דבר אחר, שאני יכול להבין שזה קורה בדיעבד, אבל אני רואה שיש אנשים שימצאו את הבדיעבד לכתחילה, עשו לעצמם חשבון, עזוב, למה אני צריך לבוא תפילת התחלת התפילה, צריך לבוא ככה 35 דקות לפני הנט, אז צריך להשקיע, להגיד את ה, כמו שנהוג אצלנו, להגיד את המילים, ככה באיטיות והכל, אני יכול לבוא גם רבע שעה לפני הנט, כמו כל רוב הבתי כנסיות בעולם, הלא רוב הבתי כנסיות בעולם, המניין, לא פה, ברוך השם, בתיים יותר טוב, הלא רוב הבתי כנסיות הסטנדרטים בעולם, ה-35 דקות, זה לא מהודו עד העמידה, זה מהודו עד החיילנו לשבח, הכל כלול, עם הלילוי נשפט, ככה שאוכלים אחרי זה גם עם השתי הוגיות, זה ה-35 דקות. נכון? מי שמכיר יודע, זה סטנדרט. חייבים לך, חייבים לך, יש בתי כנסת חייבים לך. יעקובנה, יש חרבנה, זה ספרדים. כן, אולי, תלוי, מצד שני, לפעמים ממהרים יותר בתפילה, זה איכשהו מסתדר. אז נכון, מה זה להגיד את התפילה יותר ארוך, יותר בכוונה, יותר באיטיות, טיפה פחות לרוץ, זה מאבק, זה מה שכלול בתוך המאבק, יותר קל להריץ את זה. מצוין, ברוך השם, יש לי הזדמנות, לא יודע אם תמיד יהיה לי הזדמנות, עכשיו יש לי הזדמנות, יש לי הזדמנות ואני צריך לסמוך בזה, וברוך השם, אם היום הצלחתי בחצי מהתפילה לכוון או ברבע, מחר בעזרת השם, זה מאבק, מחר בעזרת השם אני אעשה יותר טוב. אדם לא מסוגל להתפלל כל כך בעריכות, יבוא פה, יושב פה עם תלית ותפילין, ולא יתפלל. יגיד ריבונו של עולם, תן לי כוח לדבר איתך במתינות, ולא לרוץ. ולהישאר עד הסוף. ולרקוד. יותר קל לחטוף, עזוב. מספיק ל-18, יאללה, מספיק להם אלה. זה לא מגיעים מאחד לשמונה ככה. מגיעים באחד לשמונה כשאתה שמח על המאבק באחד, אתה קונה אותו ושואף לשתיים. מגיע בזמן התפילה, מגיע בכלל לתפילה. לא זורם לתוך, עכשיו יש בדיעבד, אני יודע, יש תמיד קצת זה טוב, גם אם קמתי בעשר זה טוב. בדיעבד. אז אני נאבק על התפילה, אני שמח במאבק, אני לא אומר שזה קל לי, אני שמח בזה. ושמח במאבק, לעמוד מול השם יתברך בשמחה ובמתינות, לדבר עם השם. ואני בא ללמוד, יש זמן של לימוד מתחיל. ואני בא ללמוד, זה מאבק, זה לא יותר קל להיות בחדר, יותר קל לא יודע מה, למרוח את הזמן ולא יודע מה, ולהגיע ב-10 או ב-9:30. נכון, אולי זה יותר קל, זה מאבק, לעבור בזמן. לפתוח את הספר, לפתוח את הגמרא, או מה שאתה פותח בשעה הזו. זה מאבק, אבל המאבק הזה צריך לשמוח בו, וצריך להתחזק בו, ולנסות לשאוף, יאמר, אני כרגע מסוגל להגיע לבוא ב-9:30, מחר אני אבוא ב-9:15, בעזרת השם, בעזרת השם, מחרתיים ב-9. זה הזדמנות לקנות את הדברים, לבוא בהתחלת הסדר, סיים בהתחלת הסדר, ולימוד כמה שאני יכול, אני לא יכול באמצע הסדר, אז אני לא מצליח, הראש שלי מתפוצץ, אז לא מדבר על מישהו הולך שותה כוס קפה, שותה כוס מים, אבל מרגיש שאני לא יכול, אז אתן לכם עצה טובה, זו העצה הכי טובה בעולם. שב פה. אתה לא מסוגל, תגיד לך אותה, אני כרגע אני לא מסוגל ללמוד. בסדר, שב פה עם הגמרא פתוחה. תגיד, ריבונו של עולם, אין לי כוח עכשיו ללמוד את הגמרא הזאת, התוסטה הזה, את הרשי הזה, אבל אין לי כוח, אני יודע כוח אצלך. ברגע שאתה קם והולך, אתה התייאשת. שב פה, נכון. ואחרי זה יש סדר ב', סדר של הצהריים. אחרי במנחה, בערבית, בהתבודדות, אין לי כוח להתבודד. נכון. יותר קל לא להתבודד מאשר להתבודד. אולי, יש אנשים בודדים שזה ככה,
קפצים על הגבעות בקלות. של רוב האנשים, או לפחות אני יכול להגיד בשבילי, כאלה לפעמים ככה, לפעמים זה מאבק, אתה יודע, אני... אפשר עכשיו על היסורים, לא מתבודדים מה קורה. אפשר, אבל זה מאבק, זה מאבק, שנייה, זה כאילו... טוב, נו, אבל... אתה לא יכול, לא מצליח לדבר עם השם, אז שב באיזה כיסא, בפינה של החדר שלך, תגיד השם, אני רוצה לדבר איתך, אני לא יכול, לא יכול. תעזור לי לדבר איתך. זה היצעות שלנו קיבלנו מהצדיקים. לא גיד, טוב, אז אני כוח מחר. אני כוח מחר. אדם שיתאמץ וזה מאבק, ואני אומר שוב, זה מלחמה נגד החושך, וכל רגע נתון, החושך נמצא מסביב, צפון, דרום, מזרח, מערב, זאת המציאות של העולם. אבל באמת, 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 באמת קצת אור דוחה חושך. הוא דחה את החושך שאיפה שהוא היה קודם חושך, עכשיו יש אור. כך אני צריך לעשות שלושה חודשים, אדם, כל אחד שיושב פה, בשלושה חודשים האלו יכול לעשות מהפכה בחיים שלו. יכול לקנות את עולמו, יכול לקבל חזקה כעובד השם, כלומד תורה, בשלושה חודשים האלו. אז אני רוצה לחזק, לעודד, לברך, יודע מה להגיד, שתף, קדימה, בוא כל אחד מהמקום שלו, ייקח על עצמו את, את ההמשך, ממשיך את האור של בית הלל, ממשיך את האור של חנוכה, וזה לא פשוט, וזה מאבק, וזה מלחמה, וכל רגע נתון זה מלחמה. זה אף פעם לא מפסיק להיות מלחמה. אין דבר כזה שאתה מפסיק להיות מלחמה. אני לא יודע אם זה מייאש אם אני אומר את הדבר, אותי זה משמח. כי בגלל זה, וכך נוצא אותה. אז זה השם ברא אותנו, ובוודאי שהשם ברא אותנו כחלק עם ישראל על המלחמה, אז מה בא כזה? אז קדימה, בעזרת השם. בואו נרים את זה. נלך על זה. בואו נזרום על זה. לא, לא לזרום, השם יראה. אבל... אז באמת, החל ממחר בבוקר, שמעתי שלא היה בוקר מניין, בסדר, אז גם נקפיתי במקום אחר לגמרי, אבל זאת השם, אז תחזיר את הכוח לתפילה הפרטית והכללית, ולהחזיר את הכוח לסדר הפרטית והכללית. ולהחזיר את, את הכוח לשאיפות שלי בעבודת השם הפרטית והכללית. אז עד השם נעשה ונצליח. מחר יש תפילה בנץ, בישיבה, מי שלא ידע. והתפילה מתחילה להסתכל מתי ה... 26. זה מתחלף? 27, כן, 27, זאת אומרת שבשמונה דקות, שמונה דקות לשש בעזרת השם מתחילים, ובעזרת השם וכן הלאה, ושיהיה בשורות טובות, ישועות ונחת.